אתן לא רואות את השולחן שלי, אבל הוא מגיע עד לכאן עם כל כמות הדברים שנמצאים על השולחן בסרטון הזה. אז אנחנו כבר מתחילות ותגלו מה אתן עומדות לקבל בהגרלה הזו בערוץ במתנה. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז כמו שהבנתם מהפתיח ומהנושא של הסרטון, זהו בעצם סרטון הגרלה. ככה בוא נגיד לכבוד סוף השנה, בוא נגיד שסיימת עכשיו לימודים ואין לך כל כך כסף לקנות את כל המוצרים, כי תכלס השולחן שלנו די יקר למי שמתחילה בתחום, כמו כל עסק שאנחנו פותחים. בוא נגיד שכולם עושים בלק פריידיי, וגם לי בא לעשות, אבל לא בא לי לתת הנחה, בא לי לתת מתנה, בא לי לתת מכל הלב. וזה בעצם מה שהסרטון הזה הולך להיות. אני הולכת לתת ים, ים, ים של מוצרים. לכו תכינו קפה, ובואו לשבת בכיף. אגב, אני נמצאת בשט, כי הסרטון הזה סוג של שידור חי, אז אפשר גם לדבר איתי ולשאול שאלות, אם יש לכם מה לשאול. אז תוך דקה נותנת לכם ללכת להכין קפה ולבוא בכיף לראות את הסרטון. אז יאללה, בואו נתחיל. בחיים כמו שהם, ממני אי אפשר להתעלם. איך כולם תמיד חושבים, מנסים לקבוע לי כללים. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. אני אתחיל עם מכונת ייבוש, UV, המכונה הזאת, שגם אותה אני נותנת בתור פתיח בהתחלה. המוצר השני זה נייר מניקור, כל אחת מכירה, אמא לכמה הוא נראה גדול, הוא לא ענק ענק ענק, הוא בול מתאים למניקור, לעבודה, גם לנגב איתו אם אתם עושות קישוטים או כל מיני דברים. המוצר הבא זה כפפות, תמיד טוב שיש, תמיד טוב לעבוד איתם, כפפות שעובדים איתם כשאנחנו עובדות עם לקוחות. זה קרית עבודה, קרית שיש לי על השולחן, אני בדרך כלל תמיד שמה עליה את הבת של המניקור, וזה מאוד נוח גם ללקוחה וגם לי. גדולה, תמיד אפשר להוציא ממנה, פה פותחים את הרוכסן ואפשר להוציא ממנה את האובי למי שזה יותר מדי עבה, אפשר גם לכבס אותה, מאוד כיפית לעבודה. אני התחברתי אליה, אני זוכרת מהיום הראשון שסיימתי את הלימודים, מכיוון שהיא מאוד מאוד נוחה גם ללקוחה שמשעינה את היד וגם לי כשאני עובדת מול הלקוחה. ובואו נתחיל, אחרי שגמרנו ככה עם הדברים הגדולים, עם מוצרי עבודה. אז ככה, אני אתחיל קודם כל עם המוצרים ואחרי זה עם החומרים. אז יש לנו פט קוטנה שהוא בעצם הוא מחורר והוא לא מסיר סיבים, משהו שאני מתה עליו, זה הפט קוטנה היחידי שאני עובדת איתו על השולחן. כל משהו אחר שניסיתי תמיד השאיר לי סיבים שהייתי כבר מורחת את הבייס או בטח את הלק והייתי מה זה מתעצבנת. אז זה מוצר מדהים שאני ממש אוהבת אותו. מנדה, תמיד טוב שיש. מחזיק דבק, לי יש גם כן כזה, לא לשים לב לשלי, הוא ממש מלוכלך, אני צריכה כבר להחליף את שלי, אבל אתם לא מבינות כמה זה נוח כשאני עובדת עם דבק. כוסית מקרמיקה לנוזל אקריל. ראשי שיוף לראש מנדרל. דוחף אור. מקווה שאתם רואות, כי אני רואה שזה מאוד מאוד מואר לי פה המסך. קאטר. צוותית. שפדולה וקליפר. פנס למכונת לד UV שבעצם מייבש לנו, עשיתי סרטון על זה, מי שלא ראתה בערוץ, שבעצם אם אני רוצה לעשות תיקונים ואני רוצה באותו רגע לייבש או אפילו קישוטים, אז אני יכולה לעבוד איתו. מברשת. פצירות, כל הפצירות שאני הכי אוהבת, אחים, אני לא אכניס אותם להגרלה. שתי הפצירות האלו אתם בטח מכירות אותי מהסרטונים האחרונים בערוץ,
פצירה קצת יותר חזקה, מגי שלי שאני אוהבת אותה בפצירה הזאת החדשה של לייט אלגן שגם אני עובדת איתה ואני כל כך כל כך אוהבת אותה, היא כל כך נוחה בעבודה. למי שלא מכירה את הפצירות האלו ואת העבודה איתם יכולה להיכנס לסרטונים האחרונים שלי למרות שיהיו עוד איתם, ויכולה לראות כמה אני נהנית כשאני באמת מראה לכם תוך כדי עבודה עם לקוחה כמה הן מושלמות. בלוק עדין מאוד, ובואו נתחיל, כי זה הכי מרגש אותי, כי באמת אלו חומרי עבודה שבתור מתחילה בתחום זה מאוד מאוד קשה לפעמים להוציא את כל הכסף על זה. אז בואו נתחיל בנוזל אקריל והפקת אקריל, אבל לא אחת, לא אחת. אז ככה, יש לנו הפקת אקריל מתקנת, ויש לנו הפקת אקריל ורוד עדין, ורוד בייבי, ויש לנו הפקת אקריל שקופה. אז יש כאן שלוש קופסאות של הפקת אקריל לעבודה. ומה נראה לכם? אם הפקת אקריל לא יהיה מכחול עבודה, אז זה המכחול שלי. מי שמכירה אותו, מי שקנתה אותו, יודעת כמה המכחול הזה מדהים. אני תמיד מסבירה, זה לא מכחול עבודה שרשום כאן את השם שלי עם חותמת, והוא נקנה באיזה חנות. זה מכחול עבודה שעבדתי עליו הרבה מאוד זמן בשביל שהוא יתאים לעבודה שלנו. זה המכחול, הוא בא בצורה של שפיץ, אני פותחת אותו ואני עובדת עליו, אני כל כך כל כך נהנית איתו. המכחולים האלו נמצאים פה על שולחן העבודה שלי גם לתלמידות שמגיעות אליי, וגם אני עובדת איתם, הם לא נהרסים, וגם תמיד אפשר להכניס אותם באציטון 100%, מה שאי אפשר להגיד על כל מכחול, והם בסדר גמור. אז באמת מי שמקבלת מכחול כזה תהנה מכל הלב, באמת מכל הלב ממכחול כזה. אז זה כמובן גם נכנס להגרלה. ועשינו את האקריל, ומה עם הג'לים? כי ג'לים זה חלק היום בלתי נפרד מהעבודה שלנו. אז אהוב ליבי, אהוב ליבי, הסטפ 1 הוא גם נכנס להגרלה, אבל עם הסטפ 1 חייב ללכת גם הוויטה וגם הטאק. אז גם הם נכנסים להגרלה, כי אלו דברים שמניחים לפני העבודה עם הסטפ 1. גם את הבייס שאני מאוד מאוד אוהבת אותו, אותה חברה לייט אלגן, הבייס הוורוד, גם הוא נכנס להגרלה. נכנסתי מוצר שלא כולן מכירות, אני מתה על השם אל הציפורניים של לייט אלגן, תנסו תראו מה זה. אז גם הוא נכנס להגרלה. ויש לנו כאן טופ של איזינל, שאני גם מאוד אוהבת אותו, כמובן טופ ללא ניטרול, אנחנו לא חוזרות אחורה. יש לי כאן מכחולים, אי אפשר לתת אקריל בלי מכחול, גם אי אפשר לתת ג'ל בלי מכחול. אז יש לנו כאן מכחול עבודה של לייט אלגן לבניית ציפורניים בסטפ 1. יש לנו כאן מכחול לצבעי ג'ל, לגליטרים. תכף תראו מה שיש לי להביא לכם, גם הוא נכנס להגרלה. והמכחול שאני שרופה עליו, מכחול D2, הוא דק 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 דק, באמת השערות פה ממש ספורות, והוא יישאר לכם להמון המון זמן, זה לא מכחול שנהרס ומתקלקל מהר. אז בואו נעבור לצבעי ג'ל ולגליטרים. אז ככה, מהצבעים בחרתי שני ג'לים. אחד הוא אפור ממש כהה, אתם יכולות לראות שזה צבע מאוד חורפי, והכתום הוא צבע יותר קיצי. אז ככה שמתי לכם משני הצבעים לגבי עונות, ומהגליטרים בחרתי שלושה, שבעצם הצבעים הם כאלו. הטורקיז ירוק הזה, שהוא פשוט מדהים, מדהים באמת, צבע ממש מיוחד ויפה. ובחרתי זהב, שזה תמיד יכול ללכת עם כל דבר. ובחרתי את הפרנץ' קיס שאני שרופה עליו, אפילו עשיתי סרטון עם הגוון הזה בשנה שעברה בחורף. צבע ממש יפה, יש בו גם סגול וגם ורוד, והגליטרים שלו סוף הדרך, סוף הדרך, ממש ממש יפים. אז אלו שלושת הג'לים בצבעים. אז נמשיך. קערה של מניקור, תמיד טוב שיש את זה על שולחן העבודה. 500 טיפסים, קופסה, טיפס חלבי, וטיפסים לפרנש, טיפס חתוך לפרנש בצבע ורוד. פלטה של זכוכית לציורים, שאפשר להניח כאן את הצבעים. יש כאן קטלוג לצבעים 24, שאפשר להניח על השולחן ולקוחה
יכולה לבחור את הגוונים שהיא רוצה. יש כאן רינגים שמניחים אותם על הבקבוק. אני אראה למי שלא מכירה ולא יודעת. זה נראה ככה. אתן רואות? אתן מניחות את זה פה. ואז אתן יכולות לראות את הגוון שיש בבקבוק. אז בואו נמשיך לקישוטים, כי יש גם הרבה. קודם כל נתחיל עם ה-Easy French, עם ה-Q, למי שמכירה בעבודה של אקריל. וג'לים. בהמשך לג'לים שראיתם מקודם, שהראיתי שנתתי שם את הבייס של לייט אלגנט, אז גם בייס גומי, רובר של איזי נייל, הוא גם נכנס להגרלה, וכמובן הטופ קריסטל, כי מקודם ראיתם טופ של איזי נייל, אבל כמובן את הטופ קריסטל שהוא מאוד יקר, אבל גם הוא ייכנס להגרלה, וגם הוא פשוט מדהים, אתם לא מבינות בנות, הוא פשוט מדהים. מי שנגע בו יודעת, הוא טופ שמתאים לניודים, לצבעים בהירים. פשוט כיף לעבוד עם טופ כזה. בגלל שהוא יקר, אני תמיד ממליצה לבנות לשמור אותו לצבעים הבהירים, ולצבעים הקיים תשתמשו בטופ שלכם שהוא פחות יקר, כי פשוט חבל. אם הוא היה הרבה יותר זול, אז כולנו היינו עובדות רק איתו. אבל זה טוב שיש טופ כזה על שולחן העבודה, זה טוב. עוד שני ג'לים, ג'ל פרחים. בצבע, לא, בעצם זה לא ג'ל פרחים, זה ג'ל, כן, זה ג'ל דחוס בגוון סגול עם גליטרים, והג'ל השני הוא בעצם ג'ל פרחים. מי שלא יודעת מה זה ג'ל פרחים, גם עשיתי סרטון על זה, ואפשר לראות הרבה דוגמאות גם אצלי באינסטגרם וגם בערוץ היוטיוב לגבי הג'ל פרחים. ג'ל לציור בגוון שחור, הכי פרקטי, הכי שימושי, שחור, הכנסתי אותו פנימה. טוב, אז בואו נלך, בואו נראה כמה יש פה, כי שמתי פה הרבה מדבקות. אחד, מדבקות לפרנצ'ים, מדבקות עם פרחים, שלוש, ארבע, ארבע מדבקות תחרה, מדבקות צבעוניות, זה חמש, מדבקות עיניים, שש, מדבקות, זכוכית. לגזור לחתיכות, הנה זה פחות מסונבר, וואו וואו וואו, אני מתה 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 על הזכוכית הזאת, זה עושה את הציפורניים חבל על הזמן. לגזור לחתיכות, מי שלא מכירה, לשים בקופסה קטנה, ואז אפשר ככה לקחת ולשים בתוך הבנייה, מתחת לג'לים. אני כבר לא זוכרת כמה ספרתי, יש כאן מדבקות של חתול, מדבקות של כל מיני קישוטים בלבן, גם לפרנצ'ים פחות רואים, כי האור מסנבר, ופרפרים, סך הכל מדבקות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 מדבקות. בואו נלך לפוילים, לכל הפוילים. לכולנו יש פוילים, אבל מה מפריע לקבל עוד קצת? אז יש פה גם כן כל הגוונים, באמת מלא גוונים, גם צבעוניים, גם מקושקשים, גם כסף, זהב, שזה הולך הכי הרבה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. יש גם כאן פוילים שהם לא פויל כמו שאתן מכירות, אלא פויל שהוא בעצם עושה, רגע איפה הוא? שהוא עושה מראה, נעלם לי, הנה. הוא עושה מראה של קרקל, הוא מדהים, ובכוונה שמתי את הגוון הזה, כי הוא מדהים עם שחור, ובחורף אנחנו עושות הרבה שחור, פשוט מהמם, תנסו ותראו. אז כל הכמות הזאת גם נכנסת להגרלה. שני סלילי קישוט, שאפשר לעשות איתם קישוטים, אחד בגוון זהב, אחד בגוון ורוד סגול. גליטרים ונצנצים, בחרתי בגוון זהב, אני מתה על זה, אני מקווה שהמצלמה תעשה פוקוס ותוכלנה לראות, אתם, אני חולה על זה, זה בלינגים כאלו בכל הצבעים, יו, אני מתה שתראו את זה טוב, אני אקרב את זה קצת, פשוט מהמם, אתם מכירות את זה, הבלינגים הגדולים והקטנים, והבינונים, גם עשיתי סרטון על זה, כל דבר כזה חדש שמגיע, הגיע עוד משהו חדש, ישר אני
עושה סרטון, ואני רוצה שתראו ותחוו יחד איתי את ההתרגשות של ממתק חדש בשולחן. נצצים ובלינגים בצבע ירוק, בלינגים מעורבים בגוון כסף, טורקיז, זהב וסגול, שילוב ממש ממש יפה. יש פה קטנים בלבן וורוד אדום כזה, ויש את הוורודים עם מעט טורקיז. כמובן שמה שהזהב שהראיתי לכם, יש אותו גם בכסף. אני חושבת שאתם יכולות לראות פה קצת יותר טוב. פשוט מהמם, מהמם. אתם לא מבינות איזה עבודות מתחת לבנייה אפשר לעשות עם הבלינג הזה. ואותו דבר, משהו ככה שנראה קצת יותר יוקרתי, זהב ובורדו כזה וירוק, תראו איזה מדהים, זה על שחור, מושלם, מושלם, מושלם. יש כאן אפקט גליטרים, זה גליטרים שדחוסים דק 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 בגוון סגול על הג'לים, זה לא גליטרים רגילים שהם קצת יותר רבים, אלא הם ממש קטנים קטנים. אבקת זיקית בגוון סגול, כמובן שהיא טיפה משתנה, ועוד אחת אבקת זיקית לג'לים בגוון ירוק, אם אני לא טועה זה כזה ירוק חום כזה כחול, משהו כזה. עוד שתי אבקות, פיגמנט חום בשני צבעים, כמובן שהם משתנים תלוי איזה גוון שלק אתן שמות למטה. יש כאן ג'ל עכביש, כולן זוכרות את הסרטון, אני יודעת את זה. אז יש כאן ג'ל עכביש בגוון חלבי, ועוד ג'ל אחד של פרחים. עוד בלינג אחד מעורב בטורקיז, כחול, תכלת, צהוב, גם משהו ממש ממש מיוחד. ואת הכי יפה שאמרתי לסוף מבחינת הבלינגים, אתם לא מבינות, אתם לא מבינות. עשיתי סרטון, ואני כל פעם רוצה להעלות אותו, הוא כבר ערוך, הוא ביוטיוב, אבל כל פעם יש משהו יותר חשוב. אז לכן אני מקווה שהוא יעלה בקרוב, זה המשולשים המדהימים, האולטרה הצבעוניים, אני שרופה עליהם, שרופה עליהם. העליתי את זה באינסטגרם, אם אתם לא מחוברות אליי לאינסטגרם, תתחברו, כי הם פשוט פשוט מדהימים. תוכלו לראות את העבודות, כי הראיתי איך הלקוחות חוזרות עם העבודה, ובסרטון הראיתי איך אני עושה את זה. הם פשוט יפהפיים. אז נכון, יש לנו מלא בלינגים, בלינגים תשאלו, כאילו מה ההבדל בין זה לזה? קודם כל זה מאוד צבעוני. וזה אולטרה, והצורה של המשולשים, זה כאילו הכל ביחד. כשאני מניחה את זה על הציפורן, מושלם. ובשביל שהנשימה שלי תעצר יותר, אז קיבלתי אותו גם בלבן, שקפקף, אולטרה. די, כאילו אין לי כוח להגיד לכם מושלם ומדהים, אבל באמת, באמת, זה מהמם. אז שני אלו גם נכנסים להגרלה. אבקות אקריל לרקעים. פיגמנט מדהים, לי יש אותם על השולחן כמעט בכל הצבעים, כמעט בכל הצבעים, אני עושה איתם המון עבודות, אז בחרתי שני צבעים שמשתלבים מדהים, הסגול והטורקיז, ביחד סוף הדרך, אפשר לעשות המון למעלה, אז בתור רקעים למטה, מדהים. הדבר הזה הוא פשוט חמוד ומתוק, כשאנחנו מניחות טיפס, אנחנו יכולות לצלם, ולעבוד ולעשות דוגמאות וקישוטים, אז בחרתי את כל הסט להכניס להגרלה, ומכחול טיפוף לקישוטים, ומכחול עם ספוג לאומברה, מי שעובדת עם אומברה, אז גם הוא נכנס להגרלה, ויש לנו פה פיגמנטים זרחניים בכל הצבעים, תראו איזה יפה, בכל הצבעים, לעבודה בג'לים, וגם עוד סט מאוד מאוד יפה של גליטרים ונצנצים, שגם הם נכנסים להגרלה, אפשר לשים אותם עם ג'לים, אפשר לשים אותם בתוך העבודה באקריל. גלגל של גולגלות מאוד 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 ייחודי, זה מעצבן אותי שיש כאן אור, אולי אני אלך קצת לפה ככה, אני מנסה שתראו, יש כאן גולגלות בשחור עם קריסטלים, בוורוד, בזהב, שחור עם אבני סברובסקי. מדהים, ממש ממש מיוחד. לקוחה שאוהבת אצלכם המון קישוטים, תמיד כיף להוציא גלגל כזה ולעשות לה עוד משהו שאין אותו. אני עושה אותו. ויש כאן עוד אבנים, קריסטלים, בגוון יהלומים, כסף, וגוון ורוד. וכמובן שיש את זה, צבע שיש, בחרתי פה כמה צבעים, צבע
צבע שי, שגם יש לי סרטון על זה, מי שרוצה לראות איך עובדים עם זה. עושים עם זה עבודות מדהימות על הציפורניים. נדמה לי שיש פה ציפורניים שהכנתי, אז ככה אני אתן לכם הצצה קטנה למשהו שעשיתי איתם, וגם פרסמתי את זה באינסטגרם אצלי. הנה, תוכלנה לראות, אתן יכולות לראות כמה זה יפה, עבודות עם שיש. שמתי לכם המון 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 צבעים, באמת, יש כאן 5 צבעים שאפשר לשחק איתם ולהגיע לדברים פשוט מדהימים בעבודות איתם. עוד דבר, בקבוק אלכוהול, בקבוק אציטון, זה חייב להיות על השולחן לכל מי שמתחילה בתחום, אז ברור שאני אשים לכם את זה גם ואני אצרף להגרלה. ולקינוח, עוד משהו קטן, שיעשה לכם טוב בחדר ויהיה לכם ריח טוב, למי שמאשנת, למי ש... אם ענת שומעת אותי, הורקת אותי, למי שהריח של האקריל קשה במקום שלה, למרות שיש לה עברו, תמיד טוב שיש ריח טוב, אז... ולקינוח, אתם תראו בסרט, בסוף הסרטון, את כל הפאשלות שהיו לי כאן בסרטון, אני עורכת את הכל, וככה תצחקו לקראת הסוף. אז לקינוח אני רוצה שיהיה לכם משהו מתוק בחדר עבודה, במכון, במספרה, לא משנה איפה. זה הנר של Bath & Body, מי שלא מכירה, הם נרות מדהימים. אתם תראו בסוף הסרטון למה אני, ככה אני זה. בקיצור, הסרטון הזה, בקיצור, הנר הזה, זה לא נר שעושים ככה ומחבים, לוקחים את המכסה, סוגרים. אתם יכולות להדליק אותו 10 דקות, חצי שעה, ויש ריח מדהים מדהים בחדר שעומד ונשאר. אתם לא מבינות איזה כיף, איזה כיף נר כזה בכלל בבית, לא רק בחדר עבודה, גם בעבודה וגם בבית, להיות עם נר כזה. אז זה הקינוח של הסרטון שלנו. ומה שנשאר בעצם להגיד לכם מה הסכום של ההגרלה הזאת ומה התנאים להגרלה. אז ככה, ההגרלה הזאת מסתכמת ב-5,000 שקלים. 5,000 שקלים, כל המוצרים והחומרים והמכשירים, כל מה שהצגתי לכם בסרטון, זה הסכום של ההגרלה. התנאים להגרלה מאוד פשוטים, אתם מכירים אותי. אין משהו מסובך, זה להירשם כאן לערוץ היוטיוב, לעשות לייק לסרטון של ההגרלה, ולהירשם אצלי באינסטגרם. כל הפרטים גם נמצאים תמיד בתיבת המידע מתחת לסרטון, כך שאין כאן אפילו מה להתבלבל. ההגרלה הזאת תסתיים בסוף החודש, בסוף חודש דצמבר, ואז אני אכריז באינסטגרם מי הזוכה. אז אני מאחלת לכולכן בהצלחה, מקווה שנהנתן מהסרטון ושאהבתן את כל המתנה הזאת, כי אצלנו אין בלק פריידי, יש הגרלה עם מתנה. תודה שצפיתן ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. תסגרי, היום לא הולך לי, הוא שימושי גם, לא, זה לא הולך לי היום. ממי, את לא יכולה להסתכל לשם. אני את לא. אני לא מסתכלת לשום כיוון. טוב, רגע, עוד פעם. עצרי. יש לך עודם. עודם, עוד פעם, עודם בשיניים. לא, היום אני לא אגמור בסרטון הזה. לא יודעת למה אלוהים נתן לי שיניים עקומות. למה אני מרימה את היד לתוך? דוחה פור. את רוצה עוד לפרט מי עולה לאוטובוס? לא, זה לא אמיתי אפילו. אז ככה. משהו היום. עושים ומחבים אותו עם מלא. עושים ככה, נו ענת, נו בחיית, נו, אני לא יכולה להמשיך שאת עושה את זה. נו, אז עשיתי פו ומה אף מפה? חלקיק של נר, די, נו ענת. טוב, מההתחלה. Standing on the edge of a cliff.